אנחנו צריכים לסיים את הפרק ולהתחיל פרק אחר, פרק מרתק ביותר. בוא נראה. אז בפעם שעברה הגענו עד עמוד קוף יוד א', לא סליחה, עד עמוד קוף יוד ג', טור שמאל. ודיברנו על העובדה שאמן יש מרבה נמר בלשון הרמי כדי שלא יתקנו בו המלאכים, ומשמעות הקינה במלאכים, כמו שאתם מבינים בדרך כלל כשאתם תלמדו דברי אגדה, אז צריך להרגיל את עצמכם בדברי אגדה, אז אדם צריך לשאוף לצאת ממה שקרה הרמב"ם הקט הראשונה, אני מניח שכולם יודעים על מה אני מדבר, בהקדמה הקדמה לפרק חלק, וגם במורה נבוכים הרמב"ם חוזר על החלוקות הללו בווריאציות אלה ואחרות, שהם מפרשים את דברי האגדה כפשוטם. אדם שהוא, יש לו כבוד לדברי החכמים, לא יפרש את דברי האגדה כפשוטם, ונאמר בהקשר דנן המלאכים מקנאים בבני אדם, ולכן בני אדם נאלצו להשתמש בשפה שהמלאכים לא מכירים כדי שלא יקנאו בהם. הדבר הזה הוא חסר משמעות, בפרט אם נקבל את העובדה שהמלאך הווייתו היא פעולתו, עושה מלאכיו רוחות, משרתיו אש לוהט, המלאך הוא מלאך בעצם היותו פועל את פעולתו, לכן הוא תמיד בפועל, כמו שהסבר הרמב״ם במורה נבוכים. מכל מקום, מושג הקנאה הוא לא רלוונטי לגביו, כי הרי הוא לא יכול להיות, אלא הוא לא בעצם פעולתו, גיבורי כוח, עושי דברו לשמוע בכל דברו, כמו שדרשו חכמים. אשר על כן, זה שחזל השתמשו במטבע ויחסו קנאה למלאכים, מחייבת מיני ובי איזושהי פרשנות. פה אני משתמש במונח פרשנות, לא במובן של הסברת הדברים כפי שהם, אלא פרשנות זה לחדור למה נתכוונו חזל בזה שנקטו את המטבע קנאה במקום שהיא לא שייכת. וזה המשמעות, זה מה שניסיתי להסביר לכם אתמול, ופה אני מציע ככלל שכשאתם תקראו דברי אגדה ותראו מאמרות שמיני ובי הם זוקקות באור שהוא, מפני שהדברים לא מתיישבים לפי פשוטם, אין לפרש אותם לפי פשוטם כהקט הראשונה, כמובן שאין לעשות כדברי הקט השנייה שהטיל הדופי בדברי החכמים, אלא אדם צריך להשתדל להפשיט את הדברים ולנסות להבין את עומק כוונת חז"ל, כל אחד לפי משהו, לפי ההקשר. אחת השאלות המעניינות הוא האם באגדות כאלה הן חד-חד ערכיות, אפשר להגיד לזה ורק לזה נתכוונו חכמים. בכל מקום שיש לך עניין שהוא חידה, משל או סוד, אז הדבר הזה הוא הופך להיות בעיה, בלי להיכנס לשאלת הפרשנות בכלל, המשמעות המודרניות של פרשנות, לא נפליג לעניין הזה, אבל זה נקודה שחשוב שתשימו עליה לב כאן. אומר המהר"ל בשורה החמישית, לגבי הקנאה, לכך יש לומר מה שאמר שלא יקנו בנו המלאכים, רוצה לומר, שאם היה השבח נאמר בלשון הקודש, היה קנאה, אחר שגם המלאכים מספרים בלשון הקודש, ויהיה לישראל שבח אשר אינו למלאכים. זאת אומרת, יהיה פה חוסר התאמה. הקנאה פירושו של דבר, שישראל והמלאכים שניהם משבחים את הקדוש ברוך הוא. המלאך בעצם עשיית שליחותו של הקדוש ברוך הוא, זה שבחו, בבחינת מה שאנחנו אומרים, ססים ושמחים לעשות רצון קונם, פועל אמת שפעולתו על האמת, וללבנה אמר שתתחדש, וכמו שאומרים בברכת הלבנה, או כמו שאנחנו אומרים בתפילת כלדון. זה נכון לגבי כל המלאכים, והרי הכתוב אומר, השמיים מספרים כבוד אלו, מעשה ידיו מגיד הרקיע יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. מדובר על תנועת השמש, שהיא עצמה שבח של הקדוש ברוך הוא, סוג של מלאך. מובן שיש גם מלאכים מעל המלאכים האלה, כמו שדיברנו בשיעור הקודם. ואם כן, עם ישראל, כאשר הוא מצטרף לשבח הזה, הוא משותף עם המלאכים בסיפור שבחו של הקדוש ברוך הוא. המלאכים בעצם היותם שלוחים ובהוצאת שליחותם אל הפועל, או בהיותם שלוחים שהם בפועל, וישראל בזה שהם בוחרים לקלס את הקדוש ברוך הוא מהמקום שבו הם נמצאים. עכשיו, כדי שלא יהיה קנאה, אומר המהר"ל, מאחר שישראל משבחים את הקדוש ברוך הוא בנקודה שהיא מרוממת מנקודת המלאכים, לכן השבח שלהם הוא שונה מהשבח שהמלאכים משבחים. בדברים שישראל והמלאכים משבחים במשותף, כמו ברכת יוצר אור, שהיא כוללת גם את שבח המלאכים וגם את שבח המאורות, כמו שידוע, זה מחולק לשניים, ושאר שבחים שנוגעים להנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם הזה,
והצרכים הנזקקים לו לאדם בעולם הזה, שם השבח הוא משותף בשפה, אתה משתמש בלשון הקודש. אבל במקום שישראל משבחים בעניין שהוא מופקע מעניינו של העולם, מרומם מעל עלם ולעלמי עלמיה בעולם ההוא, שהוא, כמו שקראנו בשיעור הקודם, העולם הבריאה, שהוא מעל עולם המלאכים, שם שימוש בשפה שהיא שפה מיועדת לקלס את הקדוש ברוך הוא בעולמו, היא איננה דבר יאות. פה, כדי לחדד את הדבר הזה, השתמשו חז"ל במונח קנאה, כדי שלא תהיה קנאה, עדיין שתהיה שונות בשבח שמשותף לכולם, לכן אדם מקלס בלשון ארמי. ואמרנו שיש פה לכאורה פן פרדוקסלי, שבשפה היותר נמוכה, כמו שהסברנו קודם, השפה הארמית, היא העברית המקולקלת, כלשון הרמב"ם במורה, והיא השפה שהיא שפת השימוש היומיומית שבין בני אדם. ארמית, זה אז הייתה השפה המצויה. אשר על כן, הקילוס לנקודה יותר עליונה באה דווקא מהשפה שהיא מיוחדת לאדם באשר הוא אדם, ומבדילה אותו מן המלאך. זו נקודה שהמהר"ל לא דיבר עליה יותר מדי, אבל אתה לא יכול שלא להתייחס אליה בהקשר של העניין הזה. אבל כאשר השבח נאמר בלשון ארמי, כמו שאין למלאכים לשון ארמי, והסיבה הזאת מפני שלשון ארמי היא לשון שמתהווה בין צרכי בני אדם, היא לא לשון שהקדוש ברוך הוא מנהיג בה את עולמו, כי לשון הקודש נקראת בלשון הזאת, התורה נברא, או התורה נכתבה לשון על הראשון, שבלשון הזאת נברא העולם, כמו שבירא שבפרשת בראשית, וזאת יקרא אישה, לא זאת יקרא אישה, כי מאיש לוקח הזאת, פירש רש"י על אתר מכאן, שהתורה נבראה בלשון הקודש, או העולם נברא בלשון הקודש, ההנחה הזאת המהר"ל מקבל אותה כדבר מובן מאליו. אם כן, שפה, לשון ארמית איננה שייכת לסוג הזה, שהוא הלשון שהופכת את המלאך להיות מה שהוא. כאשר השבח נאמר בלשון ארמי, כמו של המלאכים לשון ארמי, כך אפשר שיהיה לישראל שבח שאין למלאכים ואבין זה, ואין להאריך כאן, הוא כבר נדבר בדבר זה בסדר קדושה. לכן מה שאמרו בשבח זה יהי שמי רבה, אין צריך לפרש השם שיהיה רבה. כן, כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, התוספות בברכות בדף ג' הביאו שני פירושים, פירוש של מחזור ויטרי, והפירוש של רבותינו בעלי התוספות שהוכיחו מהסוגיה שם את משמעות הלשון שמי רבה, כי שמי נכתב כמו שאמרנו בשיעור הקודם שין מם יוד היי, אז לכן יש שפרשו שם יוד היי רבה, דיינו שהשם יגדל ויהיה שם הוויה שם שלם, והסברנו את זה בשיעור הקודם. הביאור השני, שמי רבה זה שם גדול, יש שמו הגדול. אומר המהר"ל, אין לפרש יהיה שמי רבה, דיינו יתגדל שמו עד שיהיה שמו גדול. מפני שאז הגידול כבר שייך לגילויו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, הוא תהליך גידולו, בבחינת מה שנאמר, אין השם שלם ולא כיסא שלם, עד שימחה המלאק מן העולם, אתם מבינים שהדבר הזה ודאי שייך לעניינו של העולם הזה. אומר המהר"ל, אין לפרש כך, כי הרי אמר על השיטתו, אומר שכל השבח הזה של הקדיש, הוא לא מיוחס בכלל לענייני העולם הזה. אשר על כן הוא נוקט כעמדה השנייה של התוספות, ולכן מה שאמרו בשבח זה, יש מרבה, אין צריך לפרש שיהיה השם רבה, רק מפני כי שבח זה מצד עולם העליון, לכן יש לומר, יש מרבה, שהוא תרגום של הגדול, כאילו אמר שם הגדול. שם הגדול, הרי השם הזה, שם הוויה, הוא המקור לכל הבריאה. לבריאה בכללותה על כל דירוגיה, ותחילת גילויו בבריאה הוא בעולם הבריאה. ממשיך המהר"ל, וזה שאמר כאן, המשך הגמרא בשבת בקוף י"ט, שקוראים לו גזר דינו של 70 שנה, כן, כל העונה יראה שמי רבה בכל כוחו, אז כתוב שם, פותחים לו שערי גן עדן, שנאמר, שם כתוב על אמן, על אמירת אמן, אבל שם כתוב גם כן קוראים לו גזר דינו של 70 שנה, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו, ויש עוד סדרת מימרות בעניין הזה שעכשיו מבאר אותם המהר"ל. מה פירוש קוראים לו גזר דינו של 70 שנה? מה המשמעות? אז מסביר המהר"ל, זה שאמר כאן שקוראים לו גזר דינו של 70 שנה, פירוש זה אף אם נגזר עליו גזר דין של 70 שנה, דהיינו כל עולמו של אדם שהוא 70 שנה,
ונגזר גזירה עליו שיהיה עני כל ימי עולמו, או מה שנגזר עליו, מכל מקום כיוון שהשבח הזה הוא עד עולם העליון, הוא מביא הברכה מעולם העליון, כמו שהתבהר בסדר הקדושה, דבר זה מבטל ממנו גזר דין של עולם התחתון, ודבר זה מבואר. כן, כמובן, כשכתוב דבר זה מבואר, מבינים שהוא לא מבואר. אחרת לא היה צריך להגיד, הוא לא מובן מאליו. מה הוא רוצה? גזר דין של 70 שנה, גמרא משתמש בזה בכמה מקומות, למשל, יש גמרא במסכת כתובות, בדף ח', כתוב, הכל יודעים כלה למה נכנסת לחופה, וכל האומר דבר זה, אפילו... או אפילו היה צדיק, לא יודע מה, גוזרים או קוראים לו, הוא נענש על גזר דין של 70 שנה, ויש עוד אילו מקומות. גזר דין של 70 שנה אומר אמר עלו ביטוי, הימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ואם בגבורות משמע שחייו של אדם הם 70 שנה. כן, אנחנו חיים יותר, אבל מספיקים פחות. כן, אדם עד גיל 30, הוא בוגר בערך כמו אדם לפני כמה דורות עד גיל 18, כך שאומנם מבחינה ביולוגית הוא חי יותר שנים, אבל מבחינת הבגרות הנפשית שלו, הוא לוקח לו יותר זמן להגיע לבגרות שהגיע אדם בצעירותו, או כמו שאומרת הגמרא בירושלמי במסכת ברכות על רבי בון, יגר רבי בון ב-28 שנותיו, מה שלא יגיע תלמיד ותיק ב-100 שנה, זאת אומרת, המושג שנה פה, או 70 שנה כיחידת חיים, היא מבטאת יחידת חיים של אדם בעולם הטבעי. וכמובן, אם בני אדם הצליחו לשכלל את אפשרות החיות, ולפי אילו מאמרים שקראתי בנשיונל ג'יוגרפיק, השאיפה היא שבעוד כמה שנים כולם יוכלו להנדסה גנטית, תאפשר להגיע עד 120 שנה לכל אחד, כן. זה לא אומר שאדם ידע מה לעשות בכל החיים האלה, כן? אבל זה עדיין לא משנה שום דבר מבחינת הקביעה של חז"ל, או קביעת מה שכתוב שם בתהילים צדיק, ימי שנותינו בהם 70 שנה. 70 שנה זה מספר טיפולוגי שמייצג את המיצוי של טבעו של האדם. גזר דין של 70 שנה, אם כן לפי המשמעות הזאת, היא נגזר על האדם שבחייו, הוא יהיה כך או כך, אומרת הגמרא במסכת נידה, בשעה שמביאים את הטיפה לפני הבורא יתברך, לפני שהאישה הרה ממנו, אז הקדוש ברוך הוא שואלים אותו, או הקדוש ברוך הוא גוזר עליו, אם הוא יהיה חכם או טיפש, עשיר או עני, וכיוצא בזה, ואילו צדיק ורשע, לא כאמר, כן, מי שמכיר את זה, או שמהגמרא בנידה, אם הוא למד נידה, או מהתניה בתחילת הליקוטי אמרים א', צדיק ורשע, לא, מפני שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. על כל מקרה, מה שמעניין אותנו זה, נגזר עליו שיהיה אני כל ימיו, או עשיר, וכיוצא בדברים האלה. על זה כותב המהר"ל, כל האומר, העונה אמן ישמי רבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דין של 70 שנה, מה שנגזר עליו, קוראים לו. מכאן ואילך לכאורה, כל אחד יענה אמן ישמי רבה ברוב ובכל כוחו, כדי לשנות את מצבו, אם הוא היה עני או במצב אחר וכן הלאה, האם זה עובד אמפירית או לא. האם חשב המהר"ל שמי שיעשה כן, ישתנה גורלו עליו מכאן ואילך, הרי אומרת הגמרא כאשר... רבי אבאו פגש את רבי אלעזר, והוא היה עני, והמצב שלו היה ממש גרוע, אז הם דנו שם, האם יהיה טעם בשביל שיחזור עוד פעם לעולם הזה, ויחיה את כל החיים שוב, האם ישתנה גורלו או לא ישתנה גורלו, הוא אומר, כולי היי ואולי, מי אמר, אולי כשתחזור עוד פעם לכל החיים שלך, גם הם יהיו טבועים באותו חותם, כמו שהיו החיים שלך עד כאן. אז אם גדולי המוראים, נאמר עליהם כך, על אדם שאמר יהי שמי רבה בכל כוחו, על אחת כמה וכמה, אז מה נתכוונה הגמרא, כשהיא אומרת קוראים לו גזר דין של 70 שנה, והמהר"ל כותב, כל עולמה של אדם של 70 שנה נגזר גזרה שיהיה עני כל ימי עולמו, מה שנגזר עליו מכל מקום, כיוון שהשבח הזה הוא עד עולם העליון, הוא מביא הברכה מעולם העליון, כמו שדבר בסדר הקדושה, הדבר זה מבטל ממנו גזר דין של עולם תחתון, ואז מה? אז הוא יהיה משהו אחר? וכתוב, רש ועושר אל תיתן לי, הטריפי נלחם חוקי, ככה אומר החכם בספר משלי. מה כוונת המהר"ל?
הוא ממשיך יותר מזה, מזה תבין, כי תקנו בהתברך שמונה שבחים. איזה מחלוקת, מי שמתפלל לפי נוסח הגרא אומר רק שבעה שבחים, עד יתעלה, לא ממתהלל, זה למי שמתפלל בסידור, לא בסידור הגרא, בסידור של אזור אליהו, אבל אנחנו גם אשכנז, גם ספרד אומרים, וגם ספרדים אומרים שמונה שבחים. הוא אומר מזה תבין, איך נבין, בוא נראה מה נבין, כי תקנו בהתברך שמונה שבחים, התברך והשתבח והוא, כי השבח הזה מגיע למעלה מן העולם הזה, כי עולם הזה עד שבעה ימי בראשית, אבל השבח הזה מגיע למעלה מן העולם הזה. כן אמן יהי שמי רב וכולי, ויש בו שמונה תיבות, בשביל זה, ולכך קורא הגזר דין של 70 שנה, כי 70 נכלל בשבעה. עוד התבהר בסמוך שבח זה. אז זה דבר ראשון. אז אתם רואים פה חוזר המהר"ל ואומר, אדם שנגזר לחיות בעולם, שהוא עולם הטבע, עולם הטבע, שבע או 70, שזה עיצום של השבע, ועל כל פנים הוא חתום בהנהגה הטבעית, האפשרות לקרוע גזר דין של עולם הטבע, זה באמצעות אמירת יהי שמי רבה. עכשיו, מה שאני נראה לי בעניין הזה, כדי לקרב את זה קצת אל השכל, ושזה יתאים גם ממה שאנחנו רואים במציאות, שזה נקרא קירוי אל השכל בהקשר הזה, אז יש לומר טענה כזאת. נשאלה שאלה מפורסמת ביותר, וזו מחלוקת גדולה בין הראשונים כבר, על שאלת הבחירה והידיעה. עד כמה יש לאדם בחירה אמיתית בעולמו? האם האדם בחירי על כל מה שהוא רוצה, יכול להטות עצמו כלשון הרמב״ם, רשות האדם נתונה לו אם רצה להטות עצמו לדרך טובה להיות צדיק, רשות בידו, להטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע רשות בידו, הוא בחירי לחלוטין, או שמא האדם הועיל והוא נולד עם אילו תכונות, הוא גר בסביבה מסוימת והוא נתון במצב מסוים זה או אחר כפי שנגזר עליו, אז חזקתו שהדפוסים הללו שהוא גדל בהם יוליכו אותו לדרך מסוימת. וכדי לבחור הוא צריך מאמץ עצום, לבחור לשנות את דרכו צריך מאמץ עצום כדי להיחלץ מאותו מצב שבו הוא נתון או שבו שנכפה עליו למען האמת. בעצם העניין אין סתירה בין שני הדברים הללו, אבל ההנחה היא האם נקודת המוצא היא שאדם בחירי למרות המצב שלו, או על אף המצב שלו האדם יכול לבחור לצאת מהעניין. בין השאר, המצב הטבעי או הגזר דין של 70 שנה שנגזר על האדם, שכולל בין השאר את הסביבה שלו, לאיזה הורים הוא ייוולד, מה מצבו הפיננסי יהיה, איזה אישה הוא יישא, וכן הלאה על דברים האלה, כל העניינים הללו הם מכתיבים פחות או יותר את דפוסי ההתנהגות של האדם. ואם כן, אם הם מכתיבים את דפוסי ההתנהגות, אז הוא די צפוי. הדבר הזה הוא נכון כמעט לכולם. כן, כבר אמר הזה חובת הלבבות, בתקופה יותר מאוחרת, הם יכולים לקרוא בתקנת השבים של רב צדוק, גם הערך קרסקה, סודי פסימי בשאלת הבחירה, ובאופן כללי, אנשים חוזרים ומתעמתים עם שאלת הבחירה והידיעה, בראש השנה ויום הכיפורים, בשאלה האם הם יוכלו להשתפר השנה ממה שהם עשו שנה שעברה, או שיחזרו על ה... זה יהיה איזה ריטואל דתי, ויחזרו אחרי זה לשגרת החיים, שתחזיר אותם בדיוק לאותם מקומות שהם היו. כן, סוגיות הללו הן סוגיות נידונות. פעם הצניעו אותם, אבל היום, בגלל העזות שיש באנשים, דנים בהם בצורה חופשית, וזה דבר בריא בעיני. בנקודה הזאת, לפי דעתי, על זה מדבר המהר"ל. היכולת של האדם, על אף היותו נתון בתוך המערכת הזאת של גזר דין של 70 שנה, לחלץ ממה שהגזר דין של 70 שנה מחייב את האדם, אפשרות שלו להתעלות על זה, היא קריאת גזר דין של 70 שנה שיש לו לאדם. כיוצא בדבר הזה, אנחנו רואים בגמרא, במסכת ראש השנה, אומרת הגמרא, ששלושה דברים קוראים גזר דינו, ארבעה דברים קוראים גזר דינו של אדם, הרמב"ם מביא אותם בהלכות תשובה, זה תפילה, צדקה, צעקה ומעשים טובים, ויש אומרים אף גלות. מה פירוש קוראים גזר דינו? גזר דינו פירושו של דבר שבמצב שבו האדם נמצא, לשם הוא ילך. לקרוא את הגזר דין הזה, זה לא אומר שאתה לא תלך לשם, אלא שעל ידי זה שאתה עושה את המעשים האלה, אתה יכול להסתכל על המציאות שאתה נתון בה באור אחר לחלוטין. העובדה שהאדם
נמצא במצב מסוים, מעמידה, הוא בעצם מכתיב לעצמו את העתיד. אדם עני שמשלים עם עוניו, הוא למעשה לא רק עם העובדה שאין לו פרוטה בכיס, אבל הוא משלים עם דפוס החיים שמחייב העוני הזה, ועם ההלך רוח שמתלווה לעוני הזה, או לחילופין אדם עשיר, שהאושר שלו מכתיב לו את דפוס ההסתכלות שלו. מכאן ואילך הוא חי חיים דטרמיניסטיים לחלוטין, זה האדם שנגזרה עליו גזרה, והוא מוציא את הגזרה הזאת אל הפועל. או אם ננסח את זה בצורה קצת יותר חריפה, אדם שהגזר דין שנגזר עליו, או המציאות שהוא בא, הוא נתון, קובעת עבורו, לפי דעתו, את מה שהוא צריך ללכת ולעשות, מה שהוא יעשה, פירושו של דבר שהעתיד נקבע לו על פי ההווה. מצב כזה הוא הוצאת גזר דין על הפועל. לעומת זאת, מי שמגיע באמירת יהי שמי רבה, שהוא מגיע עד העולם העליון, מכיר בעובדה שאף על פי שהאדם הזה הוא חי בעולם הזה, הבן 70 שנה האלה, שבמסגרת שבעה ימי בראשית, יש אילו דפוסי חיים שהוא מאולץ להם בגלל תכונת הגוף שלו, בגלל כל התכונות האחרות שיש לו, אבל הדבר הזה לא משעבד בהכרח את הצד העני שבאדם, הצד היותר מרומם שבאדם, ששואב את עיקר עניינו מהעולם העליון, ששם שורש נשמתו דבוקה תחת הכיסא, כמו שהסברנו בשיעור הקודם. זאת אומרת, זה ביאור די אופטימי לאמירה הזאת, שלא אומרת, היא לא פנטסטית, שאומרת שאם תגיד את זה, זה סגולה לזה שתחלץ מכל הצרות שלך. אבל זה לא יעמיד את מה שאתה נתון בו בעמדה של צרות, את צורת התייחסות לך למה שאתה נמצא בה, משתנה לחלוטין. אתה הופך את מה שאתה נמצא בו ליתרון, אתה נותן לו משמעות, כפי שמשמעות לא שהוא מכתיב את המשמעות לך, אלא אתה הופך אותו למשמעותי, אתה נותן לו את העוצמה שלו. יש, היום זה שיח די, תלוי בספרי ה... חצי פסיכולוגים על מימוש עצמי ודברים מעין אלה, אני לא הולך לכיוון הזה, אני רק הולך לכיוון היותר דתי, שאם אדם מכיר שהקדוש ברוך הוא הביא דברים עליו לטובתו, או מפני שהם אמורים, הוא אמור לגלות באמצעותם כוחות תמירים שתמונים בו, ולא להיכנע לתכתיב הטבעי הרגיל ולמסלול החיים הרגיל שדרכים אלה מובילות, זה מה שמגדל את האדם, מה שעושה את האדם לאדם גדול. כן, ויש לנו דוגמאות מכל מישורי החיים בכמה וכמה עניינים, אבל אנחנו מדברים פה בהיבט הדתי על ידי זה שאדם דבק בעולם העליון, הוא מכיר שמה שנשתלשל מן העולם העליון לעולם הזה, זה בכדי שכשהוא חוזר לשורשו לעולם העליון, למי שקרא במערל בתשובה, שעניין התשובה, שורש, היא החזרה של האדם לשורשו לעולם העליון, שפותחים לו את השער העליון, קראתם את הדבר הזה? זה כן צריך להיות פרק ב' לפי זיכרוני, לא מצוי בזה עכשיו, אבל הרעיון הוא, החזרה לעולם העליון, חזרה לשורש שלך, בעצם אומרת שכשאתה נשלחת לעולם הזה, עם גזר דין של 70 שנה, זה בכדי שתממש באמצעות הגזר דין של 70 שנה, את אותו קילוס, שהוא נגזר מן העולם העליון שרק אתה יכול לקלס אותו. זה, אם אנחנו נקבל פרשנות כזאת, הדבר הזה יותר מקורב ולסכב ומתאים לדברים אחרים, שהמהר"ל אומר פה הוא כמובן סותם ומשאיר לך את זה, וזה יתבאר או זה מבואר מאוד, דהיינו זה צריך ביאור מאוד, כן? אז זה נראה לי הביאור כדי שהדברים הללו יהיו יותר קרובים אל השכל. ממשיך המהר"ל, מה שאמר, סליחה, ולכך, ואמר עוד סליחה, אפילו יש שמץ של עבודה זרה מוכלים לו, כי שם מסולק הכל, אף המלאכים נשגב שמו, יתברך לבדו. ולכך אף אם חטא בדבר עבודה זרה, ונתן כוחו אל כוחות החיצונות, מסלקים ממנו שמץ עבודה זרה, ודבר זה, דבר זה מבואר. עכשיו אני רוצה להסביר את זה. כשאתה קורא את הקטע הזה בגמרא, כל העונה אמן יש מי רבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דין של 70 שנה. אחרי זה אומרת הגמרא, אפילו יש בו שמץ עבודה זרה, מוכלים לו. אתם ראיתם אדם שיש בו שמץ של עבודה זרה, ואומר, אמן, יהי שמי רבה בכל כוחו? גם מה פירוש הביטוי שמץ עבודה זרה?
עובד עבודה זרה. ראיתם שמץ משהו? גמרא פסחים, דף ג' עמוד ב', שמץ פסול. שמץ זה מעט, בחינת גילוי. מה פשט שמץ עבודה זרה? ביטוי נדיר, שונה. ובטח ובטח, איזה צירוף יש לשמץ עבודה זרה עם עונה יהי שמי רבה בכל כוחו. עכשיו תראו איך המהר"ל מפרש את זה. באופן עקרוני צריך לדעת, שעל פי מה שכתב הרמב״ם בעיקר החמישי מהעיקרים, שאיסור עבודה זרה הוא לייחס כוח למה שלמטה ממנו במציאות. ולעבוד אותה, לייחס לו משמעות. היינו כביכול, הקדוש ברוך הוא מסר את עולמו למשרתים, והם מנהיגי העולם. הדבר הזה, זה עבודה זרה. כן, לכן כל ניסיון לשדל את השמש שתזרח כאשר אתה רוצה, או לכוכב זה או לכוכב זה שישפיעו עליך שפע טוב, כי הוא טוב לכישועים, הוא טוב לאבטיחים וכן הלאה וכן יוצא בזה, זה עבודה זרה גמורה. כן, אם זה עובד או לא עובד, זו שאלה אחרת, כן, בזה גם כן נחלקו, אבל לכל פנים זה עבודה זרה. על זה דיבר המהר"ל? לא. עכשיו, מה, על מה דיבר המהר"ל? לפי מה שהסברתי לכם קודם לכן, ההתקשרות בין גזר דין של 70 שנה ובין שמץ עבודה זרה, ובעצם הם מייצגים שני צדדים של אותה מטבע. עכשיו תראו בפנים את לשונו בדיוק. אם חטא בדבר עבודה זרה, ונתן כוחו אל כוחות החיצונות, אדם שנכנע לתכתיב של גזר דין של 70 שנה, מה עושה? נותן כוחו לכוחות החיצונות. יש גישות פילוסופיות בעולם, מה שקרוי דיטרמיניזם, בעברית זה נקרא היקבעות, דהיינו העולם מסודר בחוקיות, והחוקיות היא מוכרחת. זה גם שנקרא דיטרמיניזם קשה, ויש דיטרמיניזם פחות קיצוני, ויש מה שקרוי פטליזם, תורת הגורליות, דהיינו הגורל שלך, אתה לא יכול לברוח מפני הגורל שלך. החיפוש אחר העתיד, כדי לדעת מה הגורל, מה יהיה, זה דבר שעניין מאוד את האנשים, ועל פי זה אדם פועל, זה עבודה זרה, זה שמץ עבודה זרה. כי ברגע שאדם נתן את כוחו, אדם נכנע לכוחות, כוחות הטבע, אדם שהוא עני, נכנע לתכתיב של העוני, ועל פי זה הוא חי, אדם שהוא נמצא במצב כזה וכזה, כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, על תורת המזלות, כן, לצד שיש מזל לישראל, אין מזל לישראל, מכל מקום, אדם שנולד במזל מאדים, לפי איך שהבינו אז את ענייני המזלות, הוא נולד במזל מאדים, פירושו של דבר שהוא יהיה כך או כך, הוא מוטבע עליו, והוא לא יכול לחלץ מן התכונה הזאת, היא נטועה בו, התכונה הזאת, אדם נולד עם תכונת כעס, או הוא מכיר את עצמו מצעירותו, שיש בו תכונה זו או אחרת, והיא מכתיבה את כל דפוס התנהגותו. זה גם סוג של כוח חיצוני, כדי להקצין את הדבר. כותב הרמב״ם במורה נבוכים, על יהודה, כתוב, ויית אליה אל הדרך. אומר רש"י במקום, בא במדרש בבראשית רבה, רמז אל המלאך הממונה על התאווה. אמר הרמב״ם, מה זה מלאך הממונה על התאווה? הטבע האנושי הפשוט שמושך את האדם למה שהוא מושך, כשהוא רואה מה שהוא רואה במצבים מסוימים אלה ואחרים. כן, לא צריך לפרט את זה, מובן לבד, לא אומרים. וכן הלאה על זה הדרך. הטבעים של האדם עצמו נקראים מלאכים. כוח הדמיון של האדם מכונה אצל הרמב״ם מלאך. אנחנו לא צריכים רק ללכת ל... תורת המלאכים, השכלים הנבדלים וכן הלאה. כל הכוחות הטבעיים גם הם סוג של מלאכים. עד שנשאלת השאלה מהו העני שבתוך העסק הזה, אבל זה לא ענייננו עכשיו. מה שחשוב זה שמץ עבודה זרה, פירושו של דבר שאדם שנכנע לטבע שלו, לתכתיב החברתי שלו, וכמו כל מה שתיארתי קודם, כל זה כלול בשמץ עבודה זרה. אז אדם שהחליט להתעלות מעל המצב הזה, להיחלץ מהעובדה שהוא כנוע לכוח מכוחות הטבע, או כוח מן הכוחות החיצונות, בכלל שיש כוחות פנימיות, ושומע לכוחו הפנימי שהוא העני שלו, או הנקודה הנשמתית שלו, שהיא מחוברת אל שורש העולם, אדם כזה מחול לו. מחול לו, פירושו של דבר שהוא נחלץ מזה.
נפתח לו השער אל העולם העליון, ומכאן ואילך משפיעים עליו ברכה שהוא יוכל לנהוג בהיותו נתון בתוך העולם הזה בהתנהגות אחרת. אם נפרש את הדברים האלה, אז הקשר בין קוראים גזר דינו של 70 שנה לבין עובד עבודה זרה, אפילו שיש בו שמץ עבודה זרה, מתחברים יפה. ודומה שככה התקרבו דברי המהר"ל אל השכל, ודבר זה מבואר, כן, שוב הוא אומר דבר זה מבואר, הוא משאיר לך להשלים את זה, אז זה מה שאני עשיתי לכם עכשיו, לא יודע אם לזה הוא התכוון, אבל זה לא רחוק נראה לי. מה שאמר בכל כוחו זה כבר למדנו, כן, כבר פירשנו שצריך להראות כוח שהתגבר הנשמה שבאדם, שבו משבח לקדוש ברוך הוא על גופו החומרי, ובזה אפשר שיתדבק במדרגה העליונה הנבדלת, ומבטל הגזרה, כן? על פי מה שאמרתי עכשיו, המשפטים האלה הם מובנים. יתגבר הנשמה על החומרי, ובזה תתבטל הגזרה. כי המצב הרגיל הוא כאשר החומרי שולט על הנשמה, הוא מכתיב לה איך היא צריכה להתנהג. התגברות על הנשמה על החומרי מציבה עולם אחר לחלוטין בפני האדם. זה החידוש. אבל זה נראה לי, לכן הוא עושה את הדבר הזה, כי כבר הוא בער את זה. ודבר הזה בערנו למעלה, מכל מקום אין צריך קול רם, כמו שיש כאלה שצועקים בקול גדול, פרים את הריכוז של האחרים, רק שיוציא בחיתוך הפה לגמרי, להפוקי בשפה רפה, ודבר הזה עניין מופלג, ואין להאריך, כן, זה חוזר למה שלמדנו בזמנו, לא יודע אם זה היה איתכם, על המשמיע קולו בתפילתו, מקטני המנה, מגביע קולו בתפילתו, הרי זה מנביא השקר, כך אומרת הגמרא, מהר"ל הסביר את זה באריכות, ולכן פה הוא רמז לדבר הזה בקצרה, וזה לא ענייננו עכשיו לא נאריך. אומר בפרק י' ב' אנחנו, במגילה פרק הקורא, פה יש קטע לא פשוט, אמר רבי אליעזר, מי דכתיב, מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. אמר רבה בר חנה, אמר רבי יוחנן, המספר בשבחו של הקדוש ברוך הוא יותר מדי, נעיקר מן העולם. שנאמר, היסופר לו כי ידבר עם המרעיש כי יבולע. זאת אומרת, הוא מפרש את הפסוק באיוב, היסופר לו כי ידבר, האם אפשר לספר לו, לספר עליו כי ידבר בשבחו? ועד רבה, אם אמר איש את שבחיו, יבולע, כי אדם לא יכול לספר את שבחיו של הקדוש ברוך הוא יותר מדי. יותר מדי זה לא כמו שאנחנו משתמשים בעברית המודרנית, אלא יותר מדי, הכוונה יותר מהמינימום הנדרש, ממה שקרוי די. די בזה. אז יותר מזה, החריגה החורגת מעבר לזה, אדם נעקר מן העולם. מה המשמעות הדברים האלה? למה זה נכון? אומר המהר"ל, עוד קצת מביא, דרש רב יהודה איש כפר נבונאי, אמולה איש כפר גיבור חי, מי דכתיב לך דומיה תהילה. כתוב בפסוק לך דומיה תהילה, הולך יש עולם נדר, לך דומיה התהילה, התהילה היא על ידי הדומיה. דום לא והתחולל אליו, ככה אומר בתהילים בלמד זין, דומיה היא התהילה שלך. זאת אומרת, הגדול מכל השבחים היא הדומיה. עכשיו דומיה, כבר אמרתי לכם בזמנו, שהמונח הזה הוא איננו בהכרח מתפרש כמו שאנחנו מפרשים אותו. באונקלוס על הפסוק וידום אהרון, ישנם שני תרגומים, שני מסורות. המסורת האחת אומרת ושתיק אהרון, והמסורת האחרת אומרת בשבח אהרון. ובפסוק אחרי הרעש אש, לא באש השם, אחרי האש כל דממה דקה, הם באליהו, מתרגם יונתן, כל דמשבחין בחשאי. זאת אומרת, יש מקום שהשתיקה היא איננה הפסקת הדבר, מבחינת וינוך, עדיין הם מנעו עצמם מלדבר, אלא השתיקה עצמה היא השבח האינסופי. כי בעצם העובדה שאתה שותק מלשבח, אתה אומר השבח הוא מעל למה שאני יכול לומר, זה עצמה השתיקה היא השבח היותר גדול שיש, כי היא, אין לה גבול לשתיקה. זאת אומרת, אצל האדם יש לה גבול באופן, לפעמים אין לה התחלה, אבל באופן עקרוני, כשאדם שותק מלהמשיך להלל, זה לא מפני שאין עוד מה לומר, זה נכון רק כאשר יש שבחים מוגבלים, אבל במקום שהשבח הוא לא מוגבל, הוא לא יכול להיות מוגבל,
השתיקה מציינת את חוסר המוגבלות של השבח. זה מה שמונח ביסוד הרעיון של אחד דומיה תהילה. אומרת הגמורה, סמא דקולה משתוקה. ראינו, הבריאות של הכל, הסמא, המרפא של הכל, זאת שתיקה. כי את הרב דימי, אמר אמרה במערב המילה בסלע, משתוקה בטרי. זאת אומרת, לשתוק שווה יותר מלומר, כן. אנחנו לא מדברים על אדם ששותק כי אין לו מה להגיד, אלא מפני שהשתיקה משמשת נקודת התבוננות, כמו שכתוב בתורת כהנים, מה היו ההפסקות משמשות, כן, הרי כתוב ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור, ויש הפסקות בין הקריאות, בין קריאה לדיבור יש הפסקה, או בין דיבור לדיבור יש הפסקה, היא משמשת נקודת התבוננות. הדיבור הוא הכנסת הדברים לתוך מסגרת, וזה טבע הדיבור. דיבור הוא מיסוד המלכות, הוא הגדרה, הכנסת הדברים להורדת איזשהו רעיון והכנסתו לתוך מסגרת קבועה. השתיקה הבאה אחרי הדיבור, היא מאפשרת את הרחבת הדיבור למקום שהדיבור לא יכול להגיע. זה משמעותו של המונח סוד. סוד ברגע שגילו אותו, הוא לא סוד, גם אם גילו אותו למישהו אחר. תורת הסוד לצורך העניין. כמו שמסביר האדמור מסתרושילי בהקדמה לשערי האיחוד והאמונה שלו, וכך מוסבר גם אצל אחרים, היא הדבר שאתה לא יכול לומר אותו. כן, עוד שלא נתון למשה. זאת אומרת, זה עלה במחשבה, יש בזה איזה זיקה לעולם, אבל שם המשמעות, המחשבה הזאת הולכת מתגלה במהלך הדורו. אבל בהקשר דנן, זה משמעות המונח סוד. הסוד הוא השתיקה. הוא רק בין אדם לבין עצמו, בין אדם לבין בוראו. כן, סוד בהקשר הדתי. כל דבר שהוא הפך להיות מלל, כבר לא סוד. מקבל קביעות, עיכבות, והעיכבות הזאת הולכת פרה ורבה בפרשנות, אבל הסוד הוא הדבר שנשאר בבחינת דומיה, אי אפשר לומר אותו, כי האמירה שלו מורידה אותו לעולם, מכניסה אותו לתוך מסגרת. ברגע שהיא מכניסה אותו לתוך מסגרת, היא לא יכולה לאפיין באופן מלא, או לתאר בכלל את גדלות הבורא יתברך. אומר המהר"ל, פירוש זה, כי מי שמספר בשבחו של מקום הוא עולה אל מדרגה שאינה בעולם, והוא ממדרגה שאינו שייך לאדם, לכך הוא נעקר מן העולם, כי יש לאדם להיות נשאר במקומו ומדרגתו, וכאשר יוצא מן מעלתו שיש לאדם בעולם הזה, נעקר מן העולם הזה, שמקומו בעולם הזה, ודבר זה רמז נעקר, בכתוב לך דומיה תהילה ולך במספרו 50 וכן דומיה שהוא דום ודום הוא במספרו 50 ויש לו לדום או לדום מלשבח יוד ה' כי השבחים היתירים שהאדם משבח לקדוש ברוך הוא כבר נגמר הזמן כן? פעם שעברה הכרתי טוב, נחסה את זה קצר, תקראו את ה... פה צריך לקרוא הרבה עד בפרק נגמר עדים. אבל בקצרה, אתן לכם נקודת מחשבה כדי שתבינו את מה שהולך פה אמר. על כתוב כתוב בגמרא, כי שאלנה לימים ראשונים, למין יום עשו אלוהים אדם על הארץ, ומקצה השמיים ועד קצה השמיים, אני אהיה כדבר הזה, או נשמע כמו. אומרת, כתוב במדרש, למקצה השמיים ועד קצה השמיים אתה שואל, אבל מה לפנים ומה לאחור, אי אתה שואל, למה לא? שאל, אין לך תשובה וכן הלאה, אבל מה הבעיה בלחקור מה מלפנים ומה לאחור? זה אותו עניין לפי הבנתי של השבח הזה שהוא חורג מן היכולות של האדם, ונסביר את זה בעזרת השם בפעם הבאה. אני מבקש שתקראו את הפרק, זה פרק עמוק ומרתק ביותר, אז תהיינו בו טוב.